גבירותיי ורבותיי, ילדים וילדות, אני רוצה להזמין אתכם למסע מופלא. באנו מארץ רחוקה מאוד, שם התבשיל הלאומי הוא נוד כבוש. אז חברים יקרים, קהל נכבד, אני רוצה להציג בפניכם את הקרקס שלא מצאנו לו שם וישבנו שעות אתמול וזה פשוט לא היה שם, אז פשרנו על כלום. קבלו אותם! ראשונה אני רוצה להציג בפניכם את הקוסם יוחפץ ועוזרתו קולוקלת! יוחפץ וקלוקלת, תודה רבה. הבאים בתור הם הפיות שלנו על הקביים שבגלל בעיות טכניות לא יכולים לרדת. הם שם, תראו אותם. תודה רבה, תודה רבה, אתם מדהימים. גם אני. עכשיו אני רוצה להציג את הלוליינית מערבות צ'כוסלובקיה, קורדובה פלבלביצ'קה. עכשיו הפתעה מופלאה, הם באו בחבורה גדולה, הליצנים והלוליינים. הם אמורים להגיע כל רגע. אל תדאגו, הם יגיעו. בינתיים כישוריו המדהימים של נדב והקופה שלה צ'יפופה. אני יודע שזה לא כיף לחכות, אבל הם בדרך. והנה מגיעים! גיא, תפסיק להעיף חול על הקהל, זה לא נעים להם. תודה רבה לליצנים המדהימים שלנו. עכשיו אני רוצה להזמין את הרקדנית המופלאה מארצות אלג'יר וכוש, סמרטוטה עזדיה. איזה מקסימה היא, לא? כן! עכשיו אני רוצה להזמין את המאלפים הקשוחים ביותר בכל המערב. קבלו את מאלפי החיות!
לעשות את זה. ועכשיו, קבלו את חיית הפרא הקשוחה ביותר, הרעה והמופלאה ביותר. קבלו את העז בולבפינה! העז! תביא אותה! היא באה גם. קשה להוציא עז. קבלו אותה! חיה רעה כזאת לא ראיתם מעולם. עכשיו אני רוצה להציג את מגדת העתידות הרועה בקלפים. קבלו את סולטנה! מדהימה ביותר. חברים יקרים, אני רוצה במיוחד להודות לכם, קהל נכבד שלי. הייתם מדהימים, ותודה רבה לכם. הדובים? נכון. אני רוצה להציג את הקרקס שלנו! תודה רבה, תודה רבה. גם הם שם, גם הם רוצים לקוד קידה. בשלוש, 1, 2, 3. עכשיו לא נגמר, יש לנו תודות מיוחדות לאנשים שעזרו לנו ביותר. בראש ובראשונה אני רוצה להודות לדרור שהביא לנו את כל מה שאנחנו צריכים, ובעיקר תמונה. אני רוצה להודות גם לגולן שגם מאוד עזר לנו, ואני רוצה להודות לשקד שהיה מדהים ועזר לנו בכל, ותודה מיוחדת וגדולה לנועם כשר שהוא משכבר. חג פורים שמח, מקווה שתהנו.